כבת שמונה הייתי כשהתחלתי לקרוא ספרים. מאז אהבתי לקריאה לא שכחה ואף התגברה. לפני כשלוש שנים פרשתי ממקום עבודתי. לא יכולתי לאחל לעצמי מפגש פורה יותר מזה של מתנדבת בפרויקט בן יהודה, שסיפרה לי אודות פעילותו המרתקת. היא לא נמצאת פה היום, חנה טל. היא נדבה אותי. מיד כששמעו אוזניי במה דברים אמורים, היה לי ברור לגמרי שהשתלבותי בפרויקט זה יהיה לי לעונג רב, כי מעבר לסיפוק מתרומתי, אוכל ליהנות מהדבר שאני כה אוהבת. מאז ועד היום אני נהנית מכל משימה שמוטלת עליי, מבצעת אותה בשקיקה ומחכה לבאה. ברצוני להודות לאסף ברטוף ולשני אבנשטיין, שני האורחים שהיו בראשית דרכי. תודה גדולה והערכה כבירה. אני מבקשת לומר לצחה, אנחנו תמיד מבקחים, צחה, העורכת שאיתה אני מצויה בקשר בתקופה האחרונה. לא אוכל שלא לציין לשבח את התנהלותה המתגמלת והמיוחדת, גישתה למלאכה ולאדם שמאחוריה, ובעיקר הענותה המהירה למשימה הבאה. שהרי מי שיודע את העיסוק בפרויקט בן יהודה, מכיר את הסקרנות והעצמה לדבר הבא. את זה עוד לא כתב. ועוד וידוי אישי. המשוב של צחה על כל משימה שהסתיימה וההכנה לזו שמתחילה נותנות תחושה כל כך נעימה, כל כך מתגמלת, עד כי לעולם איני חשה עוד המדפיס האלמוני, אלא חלק מתוך מערכת משפחתית שלמה. הקשר האישי הישיר והערותיה הבונות של צחה תורמות הרבה לתחושה האישית שלי כמתנדבת, מאתגרות ומוסיפות המון מוטיבציה וסיפוק לעיסוק שבחרתי להתנדב בו. יישר כוח ותודה לכולנו.